ודוקטור עידו שולט, מנהל היחידה לרפואת האם והעובר בבית החולים רמב״ם. אנחנו נתחיל איתך. אז אם בעבר המשימה שלנו הייתה לאגור מידע ולחפש אותו, היום המשימה שלנו היא בעצם לסנן אותו, נכון? בהחלט. אז איך אנחנו יודעים אם מקור המידע שאנחנו מוצאים ברשת מהימן? אז נתחיל מזה שהאינטרנט הוא כלי נהדר. הרופאים משתמשים באינטרנט, המטופלים משתמשים באינטרנט, ואנחנו בטח ובטח שמברכים על זה. בהחלט. אבל הכלי הזה הוא כלי שמאוד בקלות יכול גם להיות חרב פיפיות. אני אתן דוגמאות שלא נגמרו רע, אבל דוגמאות נחמדות. נכנסת אליי מטופלת, עשתה המון שיעורי בית על הסימפטומים שיש לה, ונכנסת אליי עם הבעה של ניצחון, ואומרת, הבחנתי את עצמי, ויש לי פרוסטטיטיס. בלוטת הפרוסטטה או הרמונית כמובן קיימת רק בגברים. אבל זו הבחנה שהגיעה אליה מתוך חיפוש של הסימפטומים שהיו לה. דוגמה נוספת, מטופלת שרשמנו לה טיפול בנוגד קרישה שנקרא קלקסן. היא קראה עליו רבות באינטרנט, למדה את הנושא היטב, ושאלה אותי, במקום הזריקות, מה אפשר לאכול שיכיל את ההפרים, את החומר נוגד הקרישה. שכמובן זה מעיד על זה שהיא קראה, אבל למעשה לא הבינה לעומק מה שהיא קראה. בטח. זה מביא אותנו בעצם לאפקט, לתופעה שתראו שני חוקרים באוניברסיטת קורנל ב-1999, והיא נקראת על שמה אפקט דנינג קרוגר. Okay. שאדם שהוא חסר בידע, כן. צובר ידע, כמו היום, קורא מספר שעות באינטרנט, ונוצרת אצלו אשליה שהוא מבין היטב את הנושא. בנושאים כמו רפואה, זה כמובן לא עובד. אנחנו... למה בעצם? מתבקשת השאלה, אנחנו מקבלים מעין תחושה כזו בשנים האחרונות, שיש הרבה מאוד מקומות שמנגישים בהם ידע, אז אני יכול לקרוא, להעמיק ולהבין למה לא. זה נכון. אנחנו לומדים הרבה שנים, אנחנו נבחנים על הנושאים שאנחנו לומדים, אבל לא פחות חשוב, אנחנו צוברים קילומטראז', במקרה שלי של 20 שנה, וכל אחד לפי הוותק שלו, של יום-יום לראות עשרות, מאות ואלפי מטופלים, והטמעת הידע היא כזו שאי אפשר, וזה גם לא נכון, לשאוף ולהבין נושא מאוד מורכב בקריאה של מספר שעות, מספר ימים, או אפילו קריאה מרובה באינטרנט. בוודאי. ניהול סיכונים והבחנה ולקיחת כל התמונה בחשבון, זה משהו שכמובן יש לאנשי מקצוע עם ותק, אין ברירה. נכון. אי אפשר לעקוף את זה. כשאתה קורא באינטרנט, אתה מקבל תמונת עולם, אתה מקבל תמונת עולם מעוותת. כולנו מכירים את זה מהפייסבוק, שכולם מטיילים בחו"ל ונמצאים בהופעות ובמסעדות. אותו דבר, כשקוראים גם מידע רפואי, מקבלים לפעמים תמונה מעוותת. יש תופעות שהמדע הוא לא חלוק עליהן. אבל כשאתה קורא בפייסבוק או באינטרנט, בגוגל, אתה מקבל תמונה שגויה ומאוד קל לטעות. כמו שאני מצפה מאדם שלא למד רפואה, שלא יעסוק במתן עצות, שלפעמים הן מסכנות חיים, באמת, צריך להגיד את הדברים כמו שהם. אני, גם אם הייתי קורא מאות שעות בנושא אווירונאוטיקה, לא הייתי נותן עצות למהנדס בבואינג איך לתכנן כנף של מטוס. וזאת נקודה חשובה, כי אנחנו רואים את זה גם ברפואה וגם במקצועות שהם פארה-רפואיים, למשל בתזונה. והדוגמאות שהבאת קודם הן באמת משעשעות, אבל יש גם דוגמאות שיכולות מאוד להזיק לבריאות. אתה יכול לתת אולי אחת כזו? בהחלט, בתחום שלי למשל. קיים הנושא, הזכרתי קודם את הנושא של זריקות, של קלקסן, של נוגדי קרישה, נכון. שאנשים מפחדים להזריק. יש היום, לכל הילודים, אנחנו נותנים מיד אחרי הלידה זריקה של ויטמין K. Mm-hmm. מדוע? כי בין 1-1.5%, שזה הרבה, הילודים נולדים עם חסר של ויטמין K. יש לזה סיבות רבות, אין לי כרגע את המקום והזמן לפרט. בוודאי. נולדים עם חסר של ויטמין K, ואנחנו מפצים על החסר הזה, נותנים זריקה שלמעשה הלימה, תופעה שפגעה באחד מ-100 ילדים, דימומים קשים, לפעמים גם דימומים מוחיים קשים, התופעה הזו נעלמה מהעולם. אז זו למשל דוגמה אחת. עכשיו, בכל זאת, יש מקומות שכן מגישים מידע שהוא מימן יותר ומימן פחות, ואין מה לעשות, יצר סקרנות, אפילו אני לפעמים נסתכלת בגוגל. אז איפה כן לחפש? נכון. אז בהקשר הזה של ויטמין K, אנשים היום שקוראים, באים אלינו ומבקשים או לא לקבל את הוויטמין כי הם קראו מידע שגוי שמסכן את הילודים שלהם, או שמבקשים לקבל אותו לא בזריקה, בטיפות שהוא יעיל פחות, אחרי שהם קראו מידע שגוי, ויש לזה משמעות לעתים על ידי סכנה. בשנים האחרונות היו בישראל מספר ילודים שהושפזו עם דימומים קשים, שזאת מחלה ברת מניעה פר הגדרה. ולכן בעצם המטרה שלנו היא להנגיש מידע רפואי אמין. כן. יש
אם יש כמה כללי אצבע שמי שצופה בנו עכשיו יכול לדעת שזה מידע שהוא אמין יותר, מה כדאי לחפש ממש בכמה מילים? בשמחה. קודם כל, הכותב צריך להיות מומחה בתחום. כן. אנחנו נתקלים בהמון מומחים מטעם עצמם שלא מעידים בתחום הידע שלהם. יש כל האתרים הרפואיים הם למעשה חשופים לביקורת אמיתיים. כל המאמרים שאנחנו כותבים, לעתים שולחים את המאמר שאני כתבתי למתחרה שלי. ואנחנו עושים פינג פונג, והוא מתקן לי את המאמר, ואני מחזיר אליו את התיקונים משך שנה עד שהמאמר יוצא לפרסום. וכתוצאה מביקורת האמיתיים הזו, המידע הוא אמין יותר. כן. אז גם מסתכל מי המומחה שכתב, ובאיזה ז'ורנל הוא פרסם. נכון, למשל, אתר משרד הבריאות נותן מידע מוסמך. האתרים של האיגודים, של איגודי הבריאות בישראל, החברה לרפואת האם והעובר, האיגוד לרפואת נשים ומילדות, והאיגודים, זה בתחום שלי, מהם אפשר לשאוב מידע אמין. צריך מאוד להיזהר מהרשתות החברתיות. אני מסכימה, ואני גם מוסיפה על דבריך, שגם כשאתם קוראים מידע אמין ומרגישים שאתם לא מספיק בקיאים בתחום, תמיד תמיד להתייעץ עם איש מקצוע מוסמך. המון המון תודה לך, דוקטור שולט. תודה רבה.